הכל שעכשיו הסברתי, זה יש קשר למכה בסיסית. מכה שאנחנו עבדנו, הרבה שירים, גם לפני שבוע, ביום שישי עבדנו. כן? אם אני עומד נכון, פה שחרור, פה מתיחה, אני מרגיש הרגשת פיץ. למה עומדים כך? שלקבל הרגשת פיץ. למה לא עומדים כך? עומדים ככה, שאחר כך אותו דבר, אותו דבר יהיה בעמידה הזאת, זה אותו דבר ממש. שלהרגיש עמידה, בעיקרון קפיץ, גוף שמוכן לקפוץ, כמו נמר שעומד, עד קיגה, בתורכות שלא פרידנו וספיריות, אה? זה נותן לנו את ג'קימה. זה חשוב מאוד להרים. זה אני לא מבין את מה הראשונה שלי יכול להגיד את השטויות, אבל כשמתגרף אומר, זה לא משולש, לא, הוא משתמש לשריר, הוא קופץ על אצבעות, כן? זה בתנועה. כן, זה משהו אחר, כן. אבל כל המרכז קוד שלו הוא למעלה. כן, אם הוא למעלה, קל מאוד לשבור אותו, בגלל שהוא שם. אם אנחנו למטה, דוחף אני, לא דוחף, כל הכוח הגיע למטה. זה כל הקטע. אתה מבין? בגלל אנחנו צריכים ללמוד להרגיש. בעמידת וינצ'ון, לא בצ'קימאן, בצ'קימאן לא עושים קרב, זה עמידת כמו בקראטה-מאן, צנגו צודאצ'י, כן? להרגיש אחר כך פרייזוודנה את צ'קימאן, זה צ'נסן, פיינסן, כל מיני עמידות, להרגיש כמו בן אדם מיקרו-קלאסי מרגיש בצ'לנוק. הוא מרגיש קלות, אנחנו גם מרגישים פה קלות, אבל פלוס, פה אין בלנס, בלנס אין, אני שואל, זהו. פה גם קלות וגם יש בלנס. הבדל גדול. הבנתם את זה? עכשיו, אם אתם עמדתם נכון, דיברנו שיש דחיפה, עכשיו מההרגשה הזאת אנחנו צריכים לבנות מכה בסיסית. חשוב מאוד, שוב, לא כך. שהוא דוחף, אם אני עומד טיפה ככה, לא יכול לעשות כלום. כשכוח חוזרת, כוח קודם צריכה להגיע לרצפה, פיזיקה, צריך להגיע לרצפה. ואז זה, הופ, תסתכלו זווית, גם זווית חשוב מאוד. כי זווית הזה הוא, תסתכלו, זה גם מכניקה. רואים. Продолжение этой линии. Вяжет кола кокшлю и гирельцпа. Лифия структура зоти. Омет каха, лё. Омет каха, сет моль дебар моль цельдовитке. Цельдовит, шо омет и термидай. Проим, загамлю на ход. Ким омет по каха, эн кешер. Омет каха, гам эн кешер. Царих, мамаш ливнот хелик тахтом на ход. וזה עוזר לחלק עליון, כי זה מקבלים קשר. התאמה מרפק בטח? לא רק התאמה. כן, התאמה גם, אבל תסתכל, מישור. ויש עוד פיית כדה קלינה, я провожу линию. Она соединяется вот с этой линией. Ты видишь, они параллельны. Руки. То есть, если я сделаю вот так, они не соединяются. Сделаю вот так, тоже не соединяются. Тогда не будет связи с верхней частью тела. Это очень важно. А я, когда Потом еще. בגלל שמה נאמר עכשיו עושים? עומדים ממול המראה, תסתכלו, עומדים ממול המראה, אפשר לקחת מקל, אין בעיה, ולנסות לשחרר כך, שזה חוזר לאותו קו וזז קדימה באותו קו, אפשר לקחת מקל, בסדר? תסגור כרגע, לנסות.